ב-4 ביולי 2015, חללית של נאסא שנקראת New Horizons, הייתה במרחק 5 מיליארד קילומטרים מכדור הארץ. היא הייתה במרחק של 10 ימים בלבד מפלוטו, אחרי שטסה 9.5 שנים, כשפתאום איבדה קשר. אבל הבה נחזור אחורה מעט. החל מ-1989, האנושות שלחה בהצלחה חללית לכל פלנטה ידועה במערכת השמש, חוץ מאחת, פלוטו. אולי שמעתם שאסטרונומים לא מחשיבים את פלוטו או את אחיו כפלנטות. עם זאת, רוב המדענים הפלנטריים עדיין מחשיבים אותו כך. לכן אנחנו משתמשים בטרמינולוגיה הזו פה. יש כמות מוגבלת שאנחנו יכולים ללמוד על פלוטו מכדור הארץ בגלל שהוא כל כך רחוק מאיתנו. פלוטו, עם זאת, הוא מכרה זהב מדעי. הוא ממוקם באזור שנקרא חגורת קייפר, בית להרבה פלנטות קטנות, מאות אלפי עצמים קפואים עתיקים וטריליוני שביטים. האזור המסתורי הזה מחזיק רמזים להיווצרות של מערכת השמש שלנו, והוא היה הרבה זמן הרחק מהישג ידינו באופן מפתה. עד New Horizons. המטרה שלה, לחקור את פלוטו, לאסוף מידע מדעי רב ככל האפשר, לשדר חזרה לכדור הארץ, ואז לחקור הרחק יותר בחגורת קייפר. כדי להשיג את זה, צוות New Horizons התקין על החללית 7 מכשירים מדעיים חדישים. זה כולל את רלף, סט של מצלמות חזקות מספיק, כדי ללכוד עצמים בגודל של בלוק בניינים במנהטן, ממרחק 10,000 קילומטרים. ורקס, שמתוכנן להשתמש בגלי רדיו, כדי למדוד את לחץ האטמוספירה והטמפרטורה של פלוטו. כל הציוד על החללית היה צריך להיבנות, גם להיות אמין וגם קל, בגלל שלניו הורייזנס היה אתגר נוסף. היא הייתה צריכה להגיע למטרה שלה במהירות הרבה ביותר האפשרית. למה? סביב 2020, פלוטו יגיע לנקודה במסלול שלו, באטמוספירה שלו יכולה לקפוא. ובשל ההטייה על צירו, יותר ויותר מפני השטח של פלוטו, שרויים בעלתה כל שנה. פלוטו משלים הקפה שלמה כל 248 שנות ארץ. אז זאת תהיה המתנה ארוכה להזדמנות המתאימה הבאה לביקור. כדי לראות איך New Horizons הגיע לפלוטו בזמן, הבה נקפוץ לשיגור שלה. 3 שלבי הרקטה שלה האיצו את New Horizons למהירות כל כך גדולה שהיא חצתה את 400,000 הקילומטרים לירח, תוך 9 שעות בלבד. בערך שנה מאוחר יותר החללית הגיעה לצדק וקיבלה מה שידוע כסיוע כבידתי. שם היא עפה קרוב מספיק לענק הגז כדי לקבל אפקט של קלע כבידתי. New Horizons טסה אז במהירות של כ-50,000 קילומטר בשעה, וכך עשתה במשך 8 שנים כדי לחצות את המרחק הנותר לפלוטו. טיסה במהירות כזו מדהימה, משמעה שלהאט כדי להיכנס למסלול או לנחות היה בלתי אפשרי. לכן New Horizons הייתה במשימת מעוף, בה היא תקבל רק סיכוי אחד לעבור במהירות ליד פלוטו ולבצע את התצפיות שלה. המעוף יהיה אוטומטי לחלוטין, מאחר ובמרחק כזה, כל אות כדי להנחות אותה מכדור הארץ ייקח 4.5 שעות כדי להגיע אליה. אז הצוות העלה למחשב החללית, שנקראה העלאת הליבה, שתתחיל להתבצע כשהחללית תהיה במרחק 6.5 ימים מפלוטו. אבל כשניו הורייזנס הייתה במרחק 10 ימים, אסון כמעט פגע. תחנת השליטה הקרקעית איבדה קשר עם החללית. אחרי שעתיים מורטות עצבים, New Horizons חזרה לתקשר. אבל תחנת הבקרה גילתה שהמחשב הראשי התחל את עצמו ואיבד את כל העלאת הליבה ומידע קריטי אחר. בלעדיו, היא תעבור במהרה ליד פלוטו בלי להראות כלום במשימה. אליס בואומן, מנהלת המשימה, הוביל הצוות ב-72 שעות חסרות שינה כדי להעלות את ההוראות שהועלו חזרה ל-New Horizons בזמן. בלי אפשרות לטעות אחת, היא וצוותה הצליחו, וניו הורייזונס התחילה לצלם ולשדר תמונות עוצרות נשימה. התצפיות האלו גילו עולם מגוון מאוד, עם ערפילי קרקע, אובך בגובה רב, כנראה עננים, קניונים, הרים מתנסים, שברים, מכתשים, כיפות קוטביות, קרחונים, מה שנדמה כשדות דיונות, דברים שנחשדים כערי געש קרחוניים, עדות לנוזלים זורמים בעבר, ועוד. אחד הגילויים המרגשים ביותר הוא הקרחון ברוחב 1,000 קילומטר, ספוטניק פלניטיה.
ספוטיק פלניטיה, מורכב בעיקר מחנקן קפוא שנדחס לאיתו. ומעולם לא ראינו משהו כזה במערכת השמש שלנו. חקר פלוטו היה הצלחה אדירה, אבל ניו הורייזונס עדיין לא סיימה את משימתה. ב-1 בינואר 2019 היא תשבור את השיא לעצם הנחקר הרחוק ביותר, כשהיא תבקר בעצם בחגורת קייפר שנקרא 2014 MU69, שחג סביב השמש מיליארד קילומטר הרחק מפלוטו. העולם מחזיק את נשימתו כדי לראות מה היא תגלה שם. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.